סיבוב שני, אולי הפעם גם נזכר לשחק משחק. מחצים להיות ראשונים, כן. בוודאי. נראה לי שנשמור. יש לנו סקראי, אבל זה לא משהו. כן, אנחנו כלום. זה בעצם שבע לנדים. אני בעד מוליגן. אנחנו לא עושים כלום. אוקיי. כן. קצת יותר טוב. כן, בסדר. תור ראשון לוטר. תור ראשון לוטר, נכון. כן. אני חושב שאנחנו זורקים את המאונטן. לא, מה פתאום. כי יש לנו קריפטיק, פשוט זו הסיבה היחידה. יש לנו כבר שתי כחול. אם אנחנו זורקים את המאונטן, אנחנו לא יכולים לשחק טווין. כן. אוקיי. בוא נראה משהו מאוד טוב. שכנעת אותו. בטח. מגיע לך, מגיע לך. אדיר, אדיר, אדיר. אני לא יודע ששומעים, אנחנו שומעים אותו? כן. כן? לא, זה קריפטיק, לא. אנחנו לא יכולים, טוב. כן, זה קריפטיק. אנחנו לא יכולים לשחק אותו, אבל סבור. זה מחזיר לנו על זה שעשינו מוליגן. חצי כוח, אבל כן. אני עדיין לא חושב שאנחנו מעיפים את המאונטן, אני עדיין חושב שאנחנו מעיפים את האיילנד. כי יש לנו מוקס, איילנד ומאונטן, ויש לנו הרבה יותר סיכוי לשלוף... לא יודע. אבל אתה מסכים איתי שלוטר תור ראשון. כן. אתה רוצה להעיף את המאונטן? בוא שאריאל יחליט. אריאל, אתה מכריע. זה קשה. אוקיי. כל הכבוד אריאל. אנחנו יודעים פשוט, אני אגיד לך למה, לדעתי לפחות. אנחנו יודעים שיש לנו קריפטיק. זהו. ואנחנו לא יודעים שיש לנו את הזה, ויכול להיות שאפילו נעיף את הסירר הזה. כאילו, זה לא far-fetched. כן, האמת שאני יכול לראות אותנו מעיפים. תחשבו את המציאות שאני חושבים עכשיו ספלינטר טווין. אז... וצריכים להעיף את הקריפטיק. האם קרקס עושה לנו משהו? אנחנו אפילו לא צריכים שתי אדום, אנחנו יכולים לעשות אנטה פלמוקס. לא, אבל זה יעלה לך הרבה מנה. כן, בסדר. Eventually. Eventually. אוקיי. נעיף אותו. בטח. איזי. וניקח איילנד? נסתק איילנד? כן, בטח. כן. ובאפקיפ שלו נעשה דסיבר? כדי שהוא לא ישחק כן, כאן? כן. או שאולי... אולי עדיף... אם הוא ווייט וויני, הדסיבר יכול לתפוס לו הרבה דברים. יש לו מלא 2-1 עם כל מיני דברים כאלה. לא יודע, זה כאילו סוג של טיימווק. אני יודע, אוהב את זה. אוקיי. אוקיי, סבבה. קח את זה. טופ לזה. כאילו, אם הוא לא עשה כלום תור שעבר, סביר להניח שהוא גם לא יעשה עכשיו. נכון. אם הוא מונו ווייט, אז... לנד. אוקיי. וואו, עכשיו איזה בסה. אנחנו בונים, בוא נתקוף ונשלוף, נכון? כן, כן, כנראה שכן. אם אנחנו שלופים לנד, ניצחנו תור הבא. אבל זה חייבת להיות לנד אדומה. מה אמרתי לך? נכון. אולי פשוט... לא יודע, אני לא יודע מה נעשה. מרשפלץ מביא לנו אדם? לא, נכון? מביא לנו כחול ושחור. כן, אז נעיף את המרשפלץ? אז נעיף... לא, נעיף את ה... וואו. מעניין. מה נעיף? רגע. מה? דימוני קטוטו מביא לנו תור הבא טינקר. נכון. אז למי אכפת כאילו מהמרשפלץ? אוקיי, אז נעיף את המרשפלץ, אבל אז נעיף את הקריפטיק. אני יודע. קריפטיק תראה, אם אנחנו לא מנצחים תור הבא, אז אני מעדיף שיישאר לנו קריפטיק ביד מאשר אודלנד. אוקיי, אז הטוטר צריך לעשות את זה עכשיו, את הטינקר. עכשיו, כן, כן, בטח. הוא גם יכול לבוא לנו מנה אדומה. יש. סתם, סתם, יש לי כאילו, לא יודע. אידיאלית הוא יעשה עכשיו טאפ אאוט למשהו מטומטם, ולא יהיה לו סורד סופלר שלו. מה נביא? טינקר אמרנו, לא? מה עוד אפשר להביא? סתם אני מסתכל מה עוד אפשר להביא. אפשר להביא כאילו... כן, זה פשוט טינקר. איפה הטינקר? טינקר. טינקר. טינקר, where are you? עכשיו ישחק סוואמפ פוטסיז? זה יהיה מצחיק? תגדיר מצחיק. כאילו שוב, עדיין זה לא יהיה סוף העולם, עדיין יש לנו קריפטיק. שזה בדיוק הסיבה שאני... עכשיו הוא ינסה באופן אגרסיבי להיפטר מהאקסארק? מה אנחנו... וויסטלנד. מעולה. מעולה. לא מעניין אותנו בכלל. עכשיו שרק לא יהיה לו פאת טו אקזל סורס ספלאט שלו. אנחנו מביאים את השבע נראה לי, לא? את השבע 11, לא עדיף? אנחנו תוקפים קודם.
מה, למה אתה 7-11 מעל... זה מעניין. אנחנו פשוט תוקפים, נראה לי, לא? אתם רוצים איך זה קריפטיק? לא, לא, בטח, תוקפים, תוקפים בטח. לא, זאת לא שאלה. השאלה זה באמת עם ה-7-11 או בלייט סטיל. בלייט סטיל פשוט, ראינו גם פף וגם סורדס. נכון. קצת שני, מה הסיכוי שיש לו איזה רת' אוף גאד או משהו? גם יכול להיות. אוקיי. מה אתם אומרים? זורקים איילנד, לדעתי. כאילו, אם אנחנו מקריבים עכשיו את המוקס, לא יהיה לנו ספלינט טווין בשנה הקרובה. אז נכון, נכון. אתה צודק, לא, ספלינט טווין. נעיף את הטווין? כן. אפשר גם להעיף את הקריפטיק. לא, אני אוהב את הקריפטיק. אני אוהב שיהיה לנו קריפטיק. אז נעיף טווין? כן. וואו. כן, זה קשה. וואו. זה קרה לאנשים, לכל מי שטועה. אבל אני מאמין שזה נכון. כנראה. אפשר גם להחזיק קריפטיק אם אנחנו ממש רוצים. לא, אין מצב. זה די מיותר. כן. אפשר לנצח תור הבא, אז כאילו בואו. בואו נצח תור הבא. אני קצת בעד בלייט סטיל, כי אנחנו פשוט יכולים לעשות קריפטיק לכל החוסמים ובטוח להרוג אותו. אוקיי. ואני אוהב. ראינו כאילו עוד פעם, ראינו גם כאילו פף וגם, נו. הכל אפשרי. תשמע, זה אימור. עוד אופציה זה שהוא ישמור את הפאת' לתורנו? לא סביר. לעשות דבר כזה, וגם אנחנו צריכים לשלוף לנד, כאילו, כדי שזה יהיה... לא סביר, אבל זה יכול לקרות. אנחנו לא יכולים לעשות קריפטיק, בגלל שיש לנו רק 3 מנה. כן, אבל יש לנו לותר ועוד שליפה. כאילו... כן, אבל לותר... נכון. יש לנו עוד שליפה, בתכלס. גם אם עושה לנד ופייט פדר זה מספיק טוב, אני חושב של... יאללה, בסדר. יאללה. משכנע. זה פשוט הרבה יותר בטוח. בסדר. אנחנו מבטרים על אופציה להרוג את התור הבא, אבל זה די קלוש. כאילו יש לו 6 מנה. 6 מנה, 7 קלפים ביד. כאילו, מה הסיכוי שאין לו כלום? אם יש לו ווג זה ממש מבאס, אבל בסדר, אוקיי, מה לעשות? כאילו זה גם, הוא לא תקף? לן? יופי. אני בטוח סייקט הסוואמפ. כן, אנחנו לא תוקפים עם הלוטר, או שאולי כן? נאמר. כן, יאללה, בסדר. כאילו, מה אנחנו... תקוף עם כולם, לא? כן, אני חושב שכן. לא. אין לנו יותר את הטווין. עם השניים האחרים בטוח. כן, נתקפים הכל, יש לנו דאטה בסדר. כאילו, מה הוא יעשה? יאללה, בסדר. סבבה. סבבה, יש לו טראמפר, כן? לא נראה שהוא מודע לזה. לא אכפת לי מודע לזה או לא. אוקיי. ביי. סבבה. המצב נראה די טוב. אני כל כך עייף דרך אגב. אני גמור מהעייפות. מי שטועה השעה 4:55 בבוקר. למה אנחנו עושים את זה שוב? כי זה כיף! קיוב, ייי, קפה, ייי. איזה כיף זה, קיוב. מי זה? בלנס. לא נראה לי, לא חושב. יש שלום ותודה לדגים. קאונטר דרו? בוא נראה מה אני עוד יכול לעשות. יכול להקפיץ לו משהו, זה לא מעניין. הוא שיחק לנד? לא נראה לי, אבל אם יש לו מנה טייד הפסדנו, לא, הוא לא שיחק לנד. קאונטר דרו, כן? קאונטר דרו, כן. אם יש לו, נו, מנה טייד, נכון? אז זה יהיה בסה? כן, אבל הוא זורק את היד. אז כאילו, אנחנו במצב די שווה. אחרי שאנחנו שולפים קודם. כן. לא הפסדנו, זה פשוט לא ניצחנו. אוקיי. אז ניצחנו, במקום זה. אנחנו שופים סיגנט, לנד... כלום. או, היה עובד לנו הספינטר. אוקיי, זה טוב. קיצור, דק שלנו טובה. מה זה? אלקטרולייז טוב נגדו. אתה יודע את זה. מה יוצא? בולט? לא בולט. שיין פוסטריקס אולי? זה עוד הרבה. נכון, אמרנו שזה גם אופציה לצאת. למרות שזה נראה בסדר. כן, לגמרי. גלן אלנדרה? לא, היא טובה. יש לו בלנס וכל מיני שטויות כאלה. כן. מה אנחנו עושים נגד בלנס? לנד? אפשר להוציא לנד? אפשר להוציא כזה איילנד או מאונטן או משהו. לא נראה לי. לא? היה צודר על מה שקרה עכשיו. 17 לנדים, מוקס ושלושה סיגנטים. זה כאילו 21 מקורות מנה, זה לא יותר מדי? אין לי בעיה להוציא לנד על הדרו. אין לי בעיה להוציא בכלל לנד על הדרו. כמה קורות כחולים אמרנו שיש לנו? זה קצת מסוכן, לא יודע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13. אני לא כזה אוהב... אנחנו משחקים אלקטרולייז? אני לא כזה אוהב את ה-Chain Lightning, כי ראינו טוקנים. לא, לא, Chain Lightning אין לי בעיה איתו. הוא משחק White Winnie, Chain Lightning היא לא מיליון מטרות. אתה לא יודע אם הוא משחק White Winnie. ראינו רק לבן. בסדר, אין בעיה שנעשה למשחק הזה. אין לי בעיה על הדרול להוציא אלנד אחד. בסדר. יש לנו עדיין, ספרנו 12 מקורות כחונים, אולי אני צריך לשחק טרמינט גם. אולי אני צריך לשחק טרמינט. טוב, נראה מה הוא הולך לשחק עכשיו. הוא לא כזה ראינו מה הוא עושה. אחלה יד. כן, אחלה יד. כן, כן. אנחנו רוצים פריאודם טרו שם? בטח. כן, נכון. בוודאי. מוצאים שם מן הסתם... מה לעבוד? ייח. ייח. כמובן. מוצאים ספליטר דווין. מוצאים ספליטר דווין. צריך רק מנה אדומה. יש לנו שתיים. שחורה התכוונתי. כן. יש לנו באמת. נכון. רגע, מה אתם על הטופ? לא. חכה, בוא נחשוב. תור הבא אנחנו כנראה נעשה סיגנל. שנייה. לא, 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 לא. מאונטן תור הבא, דמוניק טוטו, נכון? לא, סליחה. מאונטן תור הבא, איזט סיגנט, אוקיי? הוא רוצה טינקר. זה מה שאתה עושה, אני גולט אותך. לא, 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 לא. סיגנט, אוקיי? ואז, תור אחרי זה, דמוניק טוטו, מחזיקים דסיבר אקסארק. אפשר... יש לו מספיק מנה כי חושפים את המאונטן. זה בדיוק 1, 2, 3, 4. קצת מפתה אותי לעשות פסטרמייט או דסיבר למנה שלו. לא, כאילו לארד אפקט, אבל בסדר, נראה מה יקרה. אני חושב ששניהם בסדר להשאיר. אולי המאונטן יכול לרדת, אולי לא. אנחנו צריכים לשלוף קלף. כן. כאילו זה... זה לא מזיק שיהיה לנו את המאונטן הזה. אני חושב ששניהם בסדר. כן. לא, זהו. כן, אני יודע. אולי אנחנו צריכים לשמור את הסוואמפ. לא, סליחה, אולי אנחנו צריכים לא לשלוף את דמוניק טוטור, אם יש לו במקרה, לא יודע, פוציז או משהו. למרות שעוד פעם לא ראינו שום דבר, אוקיי. אני מניח שהוא ישתמש במנה שלו עכשיו, נגיד לסייג ביינסלי או משהו כזה. תור הבא יש לנו סיגנט. גם אם לא עכשיו, יש לו גם תור הבא לפני שאנחנו עושים לו משהו. אוקיי. סבבה. מקובל עליי פעמיים. אוקיי, עכשיו השאלה, אוקיי, אנחנו רוצים סיגנט? כי אנחנו יכולים לעשות טוטור תור הזה, דסיבר תור הבא, ואם אנחנו שולפים לנד, אנטפט לנד אנחנו מנצחים. אבל אם אנחנו עושים סיגנט אז זה בערך אותו דבר. לא. רק שסיגנט זה... לא, זה אומר שנותן לו אותו. סיגנט נותן לו אותו. רגע, למה? כי אנחנו לא עושים טוטור תור הבא. לא, תור הבא אנחנו יכולים לעשות טוטור אם אנחנו רוצים. כן, אבל אני אומר טוטור עכשיו למה שמו, לספלינטר טווין, ואז תור הבא זה, יש לנו ניצח... כאילו, תור הבא אנחנו עושים, נגיד, דסיבר. רק אם אנחנו שולפים לנד. ואני אומר, אם אנחנו שולפים לנד, נכון. מצד שני, אני אומר, מה שאני אומר זה שתור הבא אפשר גם ככה. גם תור הבא גם ככה אפשר לעשות טוטור. כאילו, טוטור ופסטרמייט. לא, איך? כן, כי אתה עושה אנטאפ. זה ש... אם יתה עכשיו... אני צריך בתורי לשחק את האקסארק. נכון. אני לא רוצה לעשות את זה. שאלה אם אתה מעדיף לאמר על... אני גם יכול לעשות גלן אלנדרה, אם אני ממש רוצה כאילו להיות בטוח, למרות שאין לנו הרבה כחול. כאילו אנחנו לא תחת לחץ. אני חושב שאני אפשר לסיימת פשוט אנחנו לא תחת לחץ. אני מסכים, אני בעד סיגנט. יכול להיות שאני עדיף כאילו ללכת על ה... פשוט על הניצחון יותר, תור אחד מוקדם יותר, אבל... לא, יעשה לנו כבר. מה כבר יכול לעשות לנו? בלנס. טוב. לא יודע, זה באמת שבאלנס לא כזה כואב. כן, באלנס לא טוב. לא יודע. קוויקן באלנס אחרי שאנחנו מרצים על הקומבו. או, יש פה משהו. לא, אמרתי לך שזה יקרה. אני אסתנה אותו. אוקיי. טוב, אז לא הולכים על זה. אז נביא... אפשר להבין כל הלווייתן עוד פעם. כן, זה גם עובד. מצחיק. אמרתי לך שזה יקרה או לא אמרתי לך? יכולים להביא כאילו, נו, יכולים להביא מהדמוניק טוטו פתרון לדבר הזה. הכנסנו יותר... לא, לא הכנסנו טרמינית. מה הכנסנו? הכנסנו אלקטרולייז. אפשר לשחק גלן אלנדרה. בוא נשחק גלן אלנדרה. אני מאוד בעד. אני שונא איך שהעון הבנוי בחר הזה. עכשיו גם מבקש שאני זה, מבקש שאני גם לשלם. זה מצחיק זה. אני לא התכוונתי. לא, כן. לא בעייתי, אין איזה סטייפל או משהו כזה. לא, זה לא מה שתהיתי לגביו. איזה מצחיק. כן, זה הכל ברור. יכולנו לקחת אותו.
איך אני לקחת אותו? הוא היה שם. כן, כן. סקול קלאמפ. אבל מה עושה סקול קלאמפ בדק שלך? אתה יכול לתקוף עם הספל סקייט. איזה גפר. סבבה. לא, כשהוא ישחק בלנס ויקריב את היצורים שלו, אז זה טוב. נכון. כן. צודק. האמת שכן, זה די טוב. לא, האמת. עכשיו ספל סקייט. הוא! צ'יין לייטנינג. צ'יין לייטנינג גורג אותו. צודק אתה. ראי, ידעתי ש... נכון, עכשיו, כרגע זה הורג אותו. זה מה שהולכים לעשות. כן. רגע, רגע. אנחנו צריכים לש... אני רוצה לשיים... לא, לא תהיה לנו מענה פה. בוא נעשה פסטר מייט, אנטאפ, דמוניק טוטור לצ'יין לייטנינג, ואז תור הבא... זה לא עובד. לא, לא, לא. רק אם אנחנו שופים ל... אבל זה נותן לו שתי... זה נותן לו שני קלפים, שזה מבאס. מה לעשות? אנחנו רוצים את זה עכשיו? אני חושב שלא. שלא? כאילו, מה הסיכוי שהוא יעשה אקוויפ למשהו אחר? האמת שיש סיכוי כזה. כן, בוא נהרוג את זה כל עד אפשר. לא, אי אפשר גם לעשות אחרי, חייבים לראות איזה סורד או משהו. בוא נהרוג את זה כל עד אפשר. הבעיה היחידה זה שכדי לעשות את זה, לא יהיה לנו כחול. לא, אני יכול לקחת את הרימובל, אבל לא לשחק אותו, לשחק אותו תור הבא. אבל אנחנו מעדיפים... תחשוב שאם הוא משחק יצור שהוא רוצה להקוויפ אותו, איבדנו את ההזדמנות היחידה. אז בוא עושה פשוט את האקסארק. וזה משאיר לנו כחול לגלן ולנדרה. אבל שוב, זה לא עוזר לנו. זה פשוט לסייק את הלון גיים. אני חושב שאנחנו כן רוצים להרוג לו את זה, כי זה בערך ההזדמנות היחידה שיש לנו להרוג לו את זה, ואנחנו מנצחים מקומבו. אבל... לא? אני לא רוצה לתת לו לשלוף, אני, לא רוצה, אני ממש לא רוצה ש... כן, מה ישלוף? הוא ווייט וויני, מה... כאילו, באמת. זה הדבר הכי מפחיד שיש לו נגדנו. אוקיי. אוקיי. רגע, לא, אל תשתמש בסיגנט. לא, אני חייב, בכל מיני, זה לא משנה. כן, נכון, נכון. בדיוק. ככה תיאורטית, אנחנו משחקים את הבו... אם יש לו משהו עכשיו, יש לנו מנה לקאונטר. אנססטרל. זה לא רע, אבל לא. צ'יין לייטנינג? נראה לי שחייבים, כן. אבל עכשיו אנחנו יודעים לעשות... אתה רוצה לתקוף קודם? כן, אתה רוצה קודם לתקוף, ואז אתה תוציא מנה כחולה ואדומה, רק למקרה שיהיה לו איזה משהו. אוקיי, כן, יש לו איזה מנה טייג או משהו כזה. נגיד, כן. אפשר לשחק את ג'ייס גם. כן, אבל בוא נהרוג לו את ה... בוא נהרוג לו את הדבר היחידי שמונע מאיתנו לנצח. זה נחמד. זה יהיה דבר בסדר? אם עושה מטה זה יהיה מגניב. מה, סקול קלאמפ עשה עבודה. אם יש לו דרך להחזיר ארטיפקטים זה מבאס. אגב, יש לנו כאילו תור הבא רק כאילו, עוד עם דסיבר. ו... כן, אבל זה כבר מצב שאני אשמח להיות בו. אני רוצה לנד, כי אם יש לנו לנד, יש לנו גלנה לנד, כאילו, בטוח יש לנו גלנה לנדר בגלל איזד סיגנט. גם בלי לנד יהיה לנו, אבל... שחור. מה שחור? סוואמפ. כן, בסדר, ראינו לינגרינג סול, זה לא מפתיע יותר מדי. כן, אבל סוואמפ רק, לא יודע. אוקיי, לא עושה משהו גדול. לא סנטה איתן, אני מקווה. כי זה יירה. בלייד ספלייס, לא מעניין אותנו כל כך. אתה תשלוף שני קלפים, בסדר, תהנה לבריאות. כן. לא מעניין אותנו. היא כל כך טובה עם הפרסיסט גם. כן. וואי, איזה יופי, אם תור הבא הוא ירצה לעשות אנטאפ לזה שלו, ואז נעשה לו פשוט טאפ. כן. זה מרושה. זה נחמד, נחמד עוד מאוד. ועוד משהו בשחור? לא. תוציז? או, יש לו תוציז? לא. מעולה. די זה לא רע. מעולה. מעבירים את התור? כן. אנחנו תוקשים באוויר, ואולי. כן, אנחנו לא נחסום הרי. אפשר לעשות אקסארק, אנטאפ למשהו, אם ממש רוצים. נכון. That's the way, I like it. You are meant to be a sandtap. אוקיי. אין סיכוי בעולם, אבל כן. זה גם עשה לו נזק. כל כך טוב, כל כך טוב. כן, כי זה מה שמשנה פה. זה מה שמשנה. סטריפ מיין! וואה, וואה. אנחנו עדיין משחקים כאילו משהו, נכון? וואה, זה מאוד חבל. רגע! מה, רגע? מה, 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 מה? יש לי. נו. תעשה פסטר מייט או אקזרח. נו. דייז, תוציא מנה, תקפיץ את האיילנד.
זה הרי איילנד. נכון. וככה אנחנו מצילים, ותור הבא יש לנו 4 מנה בבינות. דייז על מה? על הפסטרמייט, ותוציא מנה בשביל לשלם. זה מספיק משוגע בשביל לעבוד. עכשיו אתה צריך אבל לשלם עם... להשאיר אחד כחול. אה, בעצם לא, זה לא משנה מה אתה משאיר. משמוק ליד, כן. כן. אתה רוצה שאני אקנטר את, ה... את הזה שלי? אני רוצה זה... שאתה תעשה דייז ואז תשלם. הדייז, תשתמש באלטרנט הקוסט שלו, של להחזיר איילנד ליד. ככה אנחנו שומרים על ה... ועכשיו, אפילו אתה עושה אנטאפ... טאפ, לא, אני יכול לעשות טאפ למשהו. נכון, בעצם אי אפשר לעשות אנטאפ בשביל... טוב, לא חשוב. אני אעשה אותה על הסוואמפ. כן, בסדר. כאילו זה המיין פייז שלו אמנם. יפה, עכשיו... רגע, הוא נכנס? לא! מה, מה? התכוונתי שתעשה לו דייז, זה כל הפואנטה. אה, יש בזה משהו. יפ. בואו שנשלוף להם. עכשיו אתה תראה שלא נשלוף להם, אבל... כן, זה היה די מפגר, אתה צודק. זה היה כל הרעיון. אתה צודק, טעות שלי, אני מצטער. בסדר, מאוחר בלילה. לא נורא, קורה לטובים ביותר. תראו, יש לנו מנה כחולה פלוטינג. ואין לו מנה, כאילו אם הוא מנסה להרוס לנו את הסיבר אקסטרה, כי יש לנו את הגלן אלנד. נכון. זה היה קצת חבל, כי זה תור הבא לנצח בטוח. נכון, אבל... כן, אתה צודק. אבל גם אם לא, עדיין יהיה לנו גלן אלנד לפחות פעם אחת. כן. אז כאילו, כן, צודק, זו טעות שלי, וגם אם הוא הורג לנו את הדסיבי אקסרק בצורה כזו או אחרת, יש לנו פסטרמייט, אז כן, לגמרי טעות שלי, אני מתנצל על זה, אבל כן, המהלך היה מגניב, אני אוהב את המהלך. כן, אני אוהב להשתמש בדייז בשביל להציל דברים מכאלה. כן, אוקיי, הוא משתמש במנה? או שהוא העביר? נראה שהוא משתמש בה. לא, נראה שהוא העביר, כן, הוא העביר את האוהבתי. אז לא משנה, תתעלם ממה שאמרתי. אוקיי, אין לו שחור שזה טוב. אנחנו חוטפים פשוט. כן. עכשיו, שאלה אם אנחנו הולכים פה על איזה משהו, כי... אוקיי, הכל טוב. לדעתי הולכים, יש לנו דייז לגיבוי. כן, אבל... כאילו, זה לא, דייז לא עוזר נגד, נו, כל מיני, אתה יודע... אז מה, אתה רוצה... אתה רוצה ג'ייס, כאילו? כן, אני רוצה לפגוע בעוד איילנד. ממה אתה, מה אתה פחד שהוא יעשה? אני רוצה שיהיה גלן אלנד הבקאפ. מה אתה פחד שהוא יעשה? מה אתה... פסטו אקזל, סאוס סופלאשרס כאלה. סאוס סופלאשרס, כן. ואז איך דייז לא יכול לעזור לנו? לא, יש לו 3-8 פתוחה. אה. פשוט נעבד אותו, סוף טוב נשחק פסטרמייט. לא, אז בוא נשחק כבר ג'ייס. מה אתה צריך פסטרמייט? אוקיי, אז נתקוף קודם אבל? כן, בכיף. אנחנו פשוט צריכים לשלוף עוד לן. או שהוא יעשה את הפאוט בצורה כזו או אחרת. וג'ייס מתהפך תור הבא, מה יש לנו בגרייביארד? ראה, אולי עדיף, אולי עדיף. ריאורדן, צ'יין לייטנינג. אה, לא, לא משנה. דמוניק טוטר שלא רלוונטי כרגע. יכול להביא לנו לנדה דמוניק טוטר אם אנחנו משהו. יכול להביא אנססטרל. אין לנו שחור אבל, כי הוא הרס לנו. בגלל זה לא נכון. אני יכול גם לעשות פשוט ריאורדן, אני ממש רוצים. אה, נכון. אה, זה לג'נדרי? כן. צחוקים. כן, אנחנו מפגרים. We are stupid. כן, עכשיו גם לנו פסטרמייט. זאת כבר טעות שלי. אז אחד בטעויות. כן, זה הגיוני שג'ייס הוא לג'נדרי, שאני חושב על זה. עכשיו אנחנו חושבים על זה, כן. מייק סנס. הוא עם 7 קלפים ביד, וואו. כן, בגלל זה לא רציתי לשחק שום דבר. טוב, נו. עכשיו, הבעיה היא שאם יש לו 2 רימובילים, אין לנו דגלן ללנדרה ואין לנו מנו לפסטרמייט. או וול. אז הוא יעשה טאפ למשהו, נו. ואנחנו מתים בשתי התקפות, זה 6-6. זה חבל. לא כשיש פסטרמייט. כן, נכון. יכול לעשות טאפ למשהו. יאללה, טאפ אאוט. אני כבר תוקף עם 3-3, אני לא מבין למה לא. מה, בטוח יש לנו קומבו טריק. לא, למה לא? אני צוחק. כי אתה יכול לחסום בקומבו טריק. כן, כן, אבל כאילו... בא לי שהוא ישחק Hero of Blade Old או משהו כזה. Dismember פה, אוקיי. קאונטר? קאונטר. די קל.
אז זה כבר יפה, כי כנראה שזה היה לו ביד אם היינו עושים ספלינטר טווין. כן, ברור. עכשיו אני מסתכל על זה משהו שעולה 3. אז מסתבר שקרקס כן עושה משהו נגדנו. כן, אה? אז ג'ייס צריך לצאת. זה טעות ענקית, כי, פסט, כי כן. עכשיו אנחנו לא יכולים להחזיק עוד גלן לנדרה, אנחנו לא יכולים לעשות לו פסטר מייט לשחור. כן. מקווה שהדייזי יעשה משהו. טוב, אנחנו צריכים עכשיו לנד. לנד יהיה בהחלט טוב, כן. וצריך גם לשחק יותר מהר. טוב, אנחנו נסיים את זה. נסיים משהו ל-4. פליז. וינדיקייט על האיילנד. דייז, בקלות. ואז אנחנו שופים לנד אנחנו מנצחים? כן. אפשר. לא, לא אם אנחנו שופים לנד, כי אנחנו מחזירים את זה הרי ליד. כן, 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 כן. אז עדיין טוב. ברור. זה, יש לנו 4 מנה. בבקשה, וואי, שלם אחד. איזה גבר. איזה גבר. לא, הוא לוקח לבן בשביל Path to Exile. או שלא. לא, הוא שילם אחד על הדייז. מה? כן, איזה גבר. למה שאתה עושה דבר כזה? לא יודע, אבל זה מצחיק. במיוחד שבה שיחקת לנד? הוא כנראה לא מבין איך זה עובד. אוקיי, רגע. לא, לא, ניצחנו, זהו. לתור הזה. נכון, כי הוא טפטאוט. נכון, איזה יופי. צודק, לא קלטתי אפילו שהוא טפטאוט. יכול להיות לו סלוטר פקט, אבל זהו. ואם כן, אז וואלה מגיע לנו להפסיד. אני חושב שסלוטר פקט, אני חושב גם שהוא ב-F6. מעולה. מי שרוצה לעשות את זה, כי אני לא שיחקתי אף פעם, אני לא אפסי קונסטרקטד ביום באונליין, אז הקומבו הזה זה סיוט. לא משנה, ייי! תודה, יריב. מצד היריב. יפה, יפה אמרת. בוא נראה אם הוא אמר משהו, והתעלם מזה, אני לא יכול לדעת. אז וואלה, הוא לא גבר שהוא שילם על הדייז, הוא מטומטם. הוא לא היה צריך לשלם על הדייז, כאילו, לא, הוא עושה... נכון, כן, כן. הוא כנראה לא הבין מה קרה פה. הוא עשה וינדיקייט על הלנד במקום וינדיקייט על הדסיבר אקסארק. למה לא לעשות וינדיקייט על הדסיבר אקסארק? אני לא יודע. וינדיקייט כבר עושה וינדיקייט? לא יודע, אני ראה את עשה את זה אפילו על הסיגנט, אולי עדיף. אני לא יודע, יכול להיות שזה... לא, בסדר, אתה לא חושב לשחק על דייז, מובן, אבל לפחות תהרוג את היצור. כן, לגמרי, לגמרי. במיוחד שאני, אנחנו היינו על 8. במיוחד שתור הבא יש לך ליתה, יכול היה להיות לך ליתה. נכון, נכון. אוקיי, טוב, לגמר עם הדק הזאת, אזוי, אבל קומבו. תשמע, לפעמים אני צודק, לפעמים אתה טועה, אין מה לעשות. לא. אולי דקסטורם לא הייתה מגיעה לגמר, לך תדעת. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת.